כללי? כן, דנתי אז. הנה הוא בא, הנה אבא. בוא לאבא, בוא. בא, אתה לא רואה גם מצלמה? הנה, וואו, גורילה. איזה גורילה. איפה זה? גן פה. עטיפה. רגע, עודד. אל תרים אותו בידיים. מהזימים. תפוס אותו כבר עם הגן, יאללה, תפוס אותו עם הגן. זה בפה, נו. בפה תכניס לפה. הנה, עזוב אותי. אין, יופי. זוז. אז מה, זה לא... מברוק עודד. הוא בא על הפה, הוא בא על הטלפון. נראה להם? אגיאס גורילה. זה אחד פרקים, אה? מברוק. חבר'ה, תודה לכם על על השיתוף הכיפה. פעולה. תצלו.